תשמעו, נמאס לי עם האורגנות הזאת בגדוד. וואלה, נמאס לי שמרץ 13 פה עושים אנטנה חופשי, ואני פה טוחן ש"ג. זה לא מתאים לי פה. גם האוכל, מה יש לכם? אני כל היום אומר, כאן ירדתי 5 קילו. נמאס לי מהאוכל המשקיע. משנים פה משהו, חייבים לשנות פה משהו. הכל הולך להשתנות, אני אומר לך. נו, וקסלר, אנחנו כבר שעה פה, נו, בבקשה, תתן לי ללכת, וקסלר, זה לא יעבוד. אני אומר לך, זה יעבוד, בדקתי בגוגל, זה עובד בדוק, סמוך עליי. יאללה. טוב, בוא תספר על עצמך קצת. טוב, אני גיא מידני, אני הייתי מאבטח פה בסוללה, לפני כן הייתי עוד איזה 8 חודשים מפקד משגר. וגם יש לי חגורה שחורה בלחימה משולבת. איך היה משלבת, אה? אתה מטבח! מידני, מה אתה מתחפשן? מתקשרים אליי יקים, כל מתקשרים אליי במטבח, אתה לא עובד? מה קרה? לא, עכשיו לך תעשה כלים, עכשיו. אתה רוצה לקבל שבת? לך תעשה כלים עכשיו. סגור את הסיגריה. סגור את הסיגריה. לך עכשיו, באמת לך עכשיו. חבל על הזמן, מפתח, סגן, קבע, שלחו אותי מטבח, עזוב מטבח, כלים, וחומוס! רובינזון, בוא לפה. מה נסגר? מה יש הרבה משימות היום? יש פחים, שירותים, סריקה. בוא, קח הכל. שעד מתי? מה זה כל החרא הזה? מה? יאללה, הבא בתור. טוב, שלום, לי קוראים רון, התגייסתי באוגוסט 7. הייתי מסול פה בסוללה 8 חודשים. לפני כן הייתי מסול במרץ 12. תראה, הוא מתאים פה בול. איפה אנשים ג' יאללה. רגע, חכה שנייה. יש לי הפתעה. זה הבובה של הסוללה. בוא, תחכח את זה. כן. ראיתם מה זה? מסול בצה"ל. איך אתה נראה? איזה צ'חמוק, שים קומדה על הראש. יאללה, סע. שומר, ישנת? לא ישנתי, פטרלתי. יש לך שבת! שמע, היום חיים בסרט.